ערב טוב לכם, ערב טוב לכל המאזינים, ערב טוב לכולם. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית, ערב שבת קודש, פרשת תרומה, תשפ"ד. זוכה פה, אני להחליף את הרב אבי ברמן, נמצא בשליחות עם ישראל בתפוצות. נתחיל ונאמר קודם כל תודה רבה לכל התורחים על העניין, לנאורה בן אור, לנאיה קציר, לצוות גלי ישראל, דניאל בן יוסף, מיכאל אנקרמן, כל הצוות באולפן. תודה רבה לכולם. אנחנו נמצאים פה ערב שבת, יום חמישי בלילה. נזכה הערב להתוועד ביחד עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, שליט הרבה הראשי של העיר צפת. ערב טוב הרב. ערב טוב. ואנחנו זוכים להיות איתנו גם עם הרב דוד אמיתי, ראש ישיבת אביתר. שלום הרב. ערב טוב לכולם, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אנחנו שמענו היום שיש חייל מהישיבה של רב דוד, רב דוד אמיתי, שנפצע בעזה, ואנחנו נקדיש את השידור הזה לרפואתו, בתוך שור כל הפצועים וכל הזקוקים לרפואת הנפש ורפואת הגוף. איך שמו הרב? מעוז בן ורדה. מעוז בן ורדה היה לימוד תורה הזה של רבים, לרפואתו ולרפואת כל הפצועים וכל החטופים, לישועת עם ישראל, להצלחת כל החיילים. אמן. הרב רבותינו, הרב שמואל, אנחנו נמצאים בימי השובבים, ואולי אפשר לבקש מהרב להסביר לנו מאפס מה זה שובבים. מי שלא יודע, לא קבלה, לא ניסתר, זה נשמע... זה לא קבלה וניסתר, זה מופיע גם בספרים של, הרבי יוסף קארו, במגיד משרים. הוא כותב שם שהמגיד אמר לו כמה וכמה פעמים, כמה זה חשוב שהוא מתענה. זאת אומרת, ענה 40 יום בימי השובבים. זה לא יאומן. איך הוא הצליח גם לכתוב את השולחן ערוך וגם מתענות 40 יום. אבל הוא היה מתענה, אנחנו יודעים, מצא הרבה. הנושא השלה הקדוש מדבר על זה. 40 יום שהוא התענה זה מזריחה עד השקיעה. כן. יש כאלה שמתענים הפסקות, שזה ממש רצף של ממוצאי שבת עד ערב שבת, שזה... אני פגשתי אנשים שהיו מתענים כך, אבא בסל היה מתענה כך. אז זה משהו באמת נשמע בלתי נתפס. אבל כן, אנשים עושים... הרב אבא עליו השלום היה מאוד מאוד מעודד בתקופה הזאת לעשות תני דיבור. והיו עושים כל הקהל אצלו בכנסת תני דיבור. אתה צריך להבין, כאילו, אתה שואל מההתחלה מה זה. זה נשמע כאילו זה טעניות, כאילו, העניין של שובבים זה התנזרות. לא, שובבים זה, נסביר. אני אסביר, אחר כך רב דוד ישלים לי. זה הפרשיות שאנחנו קוראים בתורה, שמות ועירה, בו בשלח יתרום משפטים. בשנה מעוברת זה תרומת יצווה. שכתוב שבשנה מעוברת זה יותר מכל שנה אחרת. אלה הפרשיות שבו עם ישראל יוצא מגלות לגאולה. זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור עכשווי. זאת אומרת, כל שנה אנחנו, כשקוראים את הפרשיות האלה, צריכים לעבור את התהליך שעם ישראל עבר, יצא מגלות לגאולה. עכשיו, זה תהליך רוחני. עם ישראל יצא ממצרים, זה לא רק תהליך פיזי שהוא יוצא מגבולות מצרים. ויוצא מתרבות מצרים, מתואבות מצרים, ובעיקר מערבת מצרים. כל הנושא ההיריות שראינו כמה אלה הפלישתים, בני בניו של מצרים, נגועים בהם. הפלישתים זה צאצאי מצרים, כך כתוב בספר בראשית. וראינו איך הם נגועים בתואבה הזאת, בשמחת תורה. אז זה הם בתואבתיהם. גם אנחנו צריכים להיות נקיים מכל ה... אפילו מדקות שבדקות של התואבה הזאת. זה חלק גדול של התיקון של השובבים, שאנחנו עושים בשבועות האלה. זאת אומרת, כל שנה אנחנו צריכים להיות, מתקנים את עצמנו, ולהוציא את עצמנו מהמקום הזה של אפילו משהו מתואבות מצרים. וכמובן, הדבר הכי מקולקל במצרים זה היה תואבות הדיבור. פרעה מבטיח ולא מקיים, פרה. ואנחנו צריכים, ועם ישראל גם כן, ראינו שבמשך 40 שנה במדבר הם חוטאים בדיבור לא נכון. מתעוננים, אז הם מתעוננים, סתם בכיינים. או בכייה של חינם שהיה לעם ישראל בחטא המרגלים.
דיבורים במקום. וצריך דיבורים טובים. כל התורה זה דיבורים טובים. אז בעצם השובבים זה התנקות. התנקות של הדיבור? זה גאולה. זה גאולה. זה התהליך הגאולה של עם ישראל, שאנחנו חוזרים עליו מחדש. הגאולה זה ההתנקות. רב דוביד. רואינו ורבינו שמואל אמר, משה רבנו, שהוא סמל הגאולה, בהתחלה היה לו בעיות בדיבור למשה רבנו. כבד פה וכד לשון, הוא מסמל את המצב של עם ישראל. כתוב שכשמשה רבנו ניסה להתחקות מה שורשי הגאולה, מה שורשי הגלות והגאולה, מה יגרום לעם ישראל להיות שיער משפעפדים ומה יכול להינפל, אז מיד אחרי שהלשינו עליו, אחרי שהוא הרג את המצרי, התאמן אותו בחול, משה אומר, אכן, נודע הדבר, לא התפרסם הדבר, המעשה שעשיתי למצרי, אלא אכן נודע הדבר, אומרים חזל, למה הם משועבדים במצרים? שיש בהם בעלי לשון הרע ודלטוריה, אז אי אפשר להיגאל ככה. כמו שחזל אומרים, הדיבור היה בגלות. כן. הכל בגלל דיבורים לא טובים, שההתחלה שלהם אפילו זה עוד לפני דיבורים, ממש דיבורי עבירה, שזה ודאי שורש לשון הרע גורם לאדם לצאת מצורה חוץ למקום השבוע. יוסף מביא דיבתם רעי לאביהם, וכך מתחילה גלות מצרים. הייתי שמעתי פעם... והרי מצרים מה? שמעתי פעם... אנוס על פי הדיבור. כן. שמעתי פעם מהרב יניב שאומר, דבר מאוד מעניין, שמאמצע וישב עד אמצע שמות לא מופיע שם הוויה. רק שם אלוקים, חוץ מפעם אחת לישועתך קיוויתי השם, כי גם הם לא יכלו להזכיר שם השם. זה נקרא גלות הדיבור. זה לא רק שמשה כבד תביעה כבד לשון, ולא רק שזה, כמו שאמרתם, התחיל מלשון הרע של בני האחים, אלא דיבור לא בריא. הם לא מסוגלים לומר, לקרוא בשם השם. הם כאילו שרועים בתוך המצריות הזאת. בדיוק. נדבקה בהם המצריות. זה נקרא ממתת שערי תומה. מה זה ממתת שערי תומה? נדבקה בהם המצריות. אמנם זה דבקות חיצונית. כי בסופו של דבר הם יכולים לנקות את זה מעליהם. זה לא חייב להיות אצלהם. אבל זה קורה. המציאות היא זה קורה. זה קורה אצלהם. רואים שזה קורה. ולכן כל התהליך של 40 שנה זה לצאת מהמקום הזה, מהדיבור המקולקל הזה. רב דוביד, איך יוצאים מזה? איך יוצאים מזה? רק יראה, רב דוביד, יש טיפה רעשים אצלכם? או בסביבה אצלכם? האמת, שאם יש רעשים, תדעו שזה רעשים של בנייה של אביתר, בשניות האלה. אז אם תוכל להגביר אותם קצת שנהנה. הם מקדחות ובונים. השתבח שמו. אני מתרחק משם, אבל זה... אצלנו לא קוראים לזה רעש. זה... כמו שמספרים שהנציב מוולוז'ין, היה גר קומה מעל הישיבה בוולוז'ין. והיה שם לומדו כל הלילה, אמרו לו, זה לא מפריע לך לישון, אמר הפוך. כמו בעל תחנת קמח, כל עוד אני שומע את הרעשים האלה, אני שמח. כשפתאום התחנת קמח עוצרת, אני אומר, שנייה, משהו קרה, כאן יש בעיה. אני חייב רגע, סיפור, אישה צדיקה בחברון, הרבנית רענן, שבעלה הרב שלמה רענן, עליו השלום, השם יקום דמו, נרצח בחברון, היא את הבית מדרש, את החדר שינה שלהם, שבו מחבל חדר דרך החלון ורצח את בעלה, הפכו לבית מדרש, לכולל על שמו. ואפילו שבנו את הבניין בשכונת אל רומדה, העבירו, בנו לבית בבניין, היא עברה מקרבן לבניין, ובבניין שם עשו גם בית שמחובר לבית מדרש, שיש דלת מפרידה רק בין הבית מדרש לבין ה... פעם ישבתי שם עם הנכד שלה ולמדתי, ואז היא נכנסה באמצע, והוא שואל אותה, סבתא, זה לא מפריע לך רעש, אנחנו לומדים ככה לפעמים בקול גדול. אז היא אמרה, אני רע של לימוד לא מפריע לי אף פעם. יש פה חיילים בבסיס ליד, בחורי ישיבות, כל הזמן לומדים פה 24 שעות, הם יורדים משמירה ב-2 בלילה, באים יושבים לומדים תורה. פעם אחת איזה חייל ענה לטלפון, התעוררתי. כן. באמת, בספר פעני הכרזה כתוב ששורש גלות מצרים זה עוד לפני. כשיעקב אבינו קורא לגלעד יגר סעדותה, זה לא הוא קורא, אלא בפרשייה בתורה כתוב שנכנסה לשון ארמית לתורה. הוא כותב בגלל זה שהכניסו דיבור הקודש קצת לגלות, דיבור קצת בשפה של גויים, קצת מתערבבים איתם, קורטים איתם ברית, יעקב אבינו ולבן, מזה התגלגל לדבר שרדו אבותינו למצרים, שנאמר, והנה אורחת ישמעאלים בעם מגלעד, מהגלעד ההוא.
היגר הסעדותא משם הזה. שבע, התערבו בגויים לדו מעשה, בהתחלה הם ישראל היו רק בארץ גושן, מנותקים מתרבות מצרים, אבל בסוף אנחנו רואים שעלה אישה מהשכנה שלה, מגירת ביתה, פתאום כן שכנים של גויים. איכשהו מתערבבים בתוך תרבויות זרות, השפה, המוזיקה. זה טוב או לא טוב שעלה אישה, יחסי שכנות האלה עם המצריות? אז אומרים שזה לא טוב, שעם ישראל כבר לא היו מרוכזים רק בארץ גושן. אפילו ברית מילה הם לא עשו, וכמו שכולנו יודעים, ברית מילה קשורה לדיבור. כתוב שהם עד שלא ביטלו את ברית המילה, הם לא נשתעבדו במצרים. והתהליך הראשון שהם עושים כדי לצאת מגלות מצרים זה ברית מילה. אז כל אחד שומע את הקשר בין מילה למילה. אז זה ברור שהתערבו ולמדו במעשיהם, זה ממתת. בברית מילה שתינוק עוד לא יודע לדבר, אנחנו כבר מתקנים את הדיבור שלו. בצד הגשמי, בעורלה, כן, כמו שיש עורלת הפה, יש גם ערל פה וערל שפתיים, נכון? אז גם יש, זה עורלה. מתקנים את זה בגוף, רק זה מתוקן בפועל, בדיבור בפועל. אז מה העניין של זה בימים שלנו, מה השלחה מסיפור יציאת מצרים לתיקון המילה ב... שאנחנו נמצאים עכשיו במלחמה בגלל דיבורים לא טובים. וואה. בטח. כל המלחמה הזאת מתחילה מדיבורים לא טובים שנשמעו בינינו. שמעו אותם אויבינו, כמו שפרסם ראש אמן. אבל אומר, במובן הכי גשמי, כאילו, הם שמעו כן. את הדיבור... שמעו את הדיבור, ואמרו, עם ישראל הוא... זה ההזדמנות. זה ההזדמנות. מחשימם. כן, ובאו עלינו. ככה ספר חסידים כותב, מעולם לא יעשו הערלים רעה לישראל, אלא אם כן ישראל פוגעים אחד בשני. ולא יתבזו תלמידי חכמים על ידי עמי הארצות, אלא אם כן תלמידי חכמים מבזים אחד את השני. עד כאן לשונו. אבל זה אתה אומר דווקא בין תלמידי החכמים. כן, ישראל, החלק הראשון. החלק הראשון הוא אומר, לא יעשו רעה לישראל, אלא אם כן ישראל עשו רעה אחד לשני. וזה לא יאומן. אנחנו דיברנו דיבורים נוראים. אני כל פעם שומע הייתי מתפלץ. כל פעם זה יקצין ויקצין ויקצין. והם שמעו, וזה מה שקרה. הרי זה מה שאומר, זה מה שקרה עם משה, שהוא אומר, נודע הדבר, סיפור לשון הרע. זה מה שקרה. העניין הוא הקלקול הזה ממשיך בישראל עד מלכות בדוד. כתוב שכל התקופה של שאול ודוד, כולנו מכירים את המדרש, הוא אומר שהיה דילוטרם ביניהם, והיו יוצאים למלחמה ונכשלים. נכשלים בקרבות. כן, נכשלים בקרבות. מול מי? מול הפלישתים. אז למה הימים האלה מסוגלים? מה... לתיקון של המילה? הדיבור, כמו שדוד המלך, כתוב שהוא, כל ספר תהילים זה נגד הדיבורים הרעים, בעד הדיבורים הטובים, בעד להשתמש בפה בשביל להודות להלל ולהלל להשם יתברך. גם אנחנו בימים האלה צריכים לעשות כמו דוד המלך, לרוצים מלכות בדוד, אנחנו צריכים לאחוז במידה דוד, להתנתק מהרחילות ולשון הרע ולדבר דיבורים טובים. אז למה יש בזה גם את העניין של הצומות שלא לאכול? אוקיי, אז זה הדבר החשוב, טוב ששאלת. יש את האיגרת הגרא, שהחפץ חיים מזכיר אותה הרבה פעמים. איגרת הגרא, כשעלה בדרכו מווילנה לארץ ישראל, אז כותב איגרת לבני ביתו, שרוב רובה של האיגרת הזאת, הוא אומר להם, התיקון הנדרש כדי לעלות לארץ ישראל, זה דיבורים טובים. שם הוא מביא הרבה ביטויים, אחד הביטויים המפורסמים, של כל רגע ורגע שאדם חוסם את פיו מלדבר, זוכה לאור הגנוז שאין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. ושם הוא גם כותב, לא להרבות בתעניתים וסיגופים, אלא בשמירת הלשון. בעקבות הגרא, הגרא כתב את זה כחלק מתהליך היציאה מגלות לגאולה. חלק מעלייה לארץ ישראל. החפץ חיים, שהיה ממשיך דרכו, הוא כותב את ספר שמירת הלשון, הוא כותב את זה גם כאן במשנה ברורה. יותר טוב להרבות בתענית דיבור, שמירת הדיבור, מאשר תעניתים וסיגופים.
וכך כותב הרב יצחק אלפיה גם, כן, מביא את הגרה הזה, יותר טוב לאדם לשמור את הדיבור, לדבר, לחשוב טוב, להסתכל טוב, לדבר טוב, מאשר שיצור. יותר חשוב לא לדבר תשטויות מאשר לא לאכול. בדיוק, ויותר חשוב לדבר טוב, להסתכל טוב, לחשוב טוב ולדבר טוב. למרות שסתם ככה האדם חושב על התנתקות מהגשמיות, וכאילו חיבור למקום רוחני יותר בזה, אז באינסטינקט, מה שאני חושב, זה כאילו האוכל הרבה יותר מגשים אותי, אם הופך אותי לגשמי. אתה אומר דווקא המילה... שמע, יש לך חפץ חיים. למה אבל הבבא סאלי אז כן היה צם? הבבא סאלי גם כן, לפני שזה היה צם, אתה יודע, יש את הסיפור שאבא שאל אותו. אני מאמין שאתה נהיה דיבור אולי צריך יותר מדי, בכל מקרה עוסק בדברי תורה. אז תשמע הסיפור. אבא שאל אותו פעם, איך הגעת למדרגה הזאת? אז הוא אמר לו, זכות אבות. אמר לו, אני מכיר הרבה שיש להם זכות אבות ולא הגיעו למדרגה שלך. אז הוא ככה ניסה להתחמק, ואבא לחץ אותו. אז הוא אמר לו, שמירת הדיבור ושמירת העיניים. שזה שני הדברים שמוצאים את ישראל למצרים. ברית המילה והמילה. אז אני אספר עוד משהו. יש שאלה בספר זכריה ששואלים בני ישראל את זכריה הנביא, האם לצום או לא לצום תשעה באב. אז הוא אומר להם, יש כמה נבואות שם, שמוזכר שם שם השם צבקות כמה פעמים, והוא אומר להם, ואיש את רעת ראהו, אל תחשיבו בלבבכם, חוזר לזה פעמיים. אתם רוצים גאולה? זה הגאולה. הרי היה, הרב רואים, קשרו את אנשים הקפידים, אבל הרבה מהיו יהודים, וגם אני ביניהם, של קשרו אתם, משתדלים להקפיד, אבל בדיבור זה הרבה יותר מסובך, הרבה יותר קשה. אבק לשון הרע, כן. איך עושים את זה, רב דוד? תן לנו איזה עצות. טוב, האמת שהרב שמואל כבר פתח שתמיד העיקר זה לא מה לא לעשות. תמיד העיקר זה מה כן לעשות. אומר הזוהר הקדוש, כמו שאדם נענש בצרת על לשון הרע שדיבר, ככה יענש על דיבור טוב שיכל לדבר ולא דיבר. יכולת לשמח בן אדם, יכולת לפרגן לבן אדם, למה לא עשית את זה? ולכן... הרב, אני מרגיש שאני חוזר בתשובה עכשיו. כן, הרב ימשיך, ימשיך. ולכן מצורה, יש ספר ברכת יצחק של איזה גאון בהונגריה, האמת שהוא לא, אין אותו בחנויות, הוא לא הסכים שימכרו את זה, הוא אמר לתאצאים, תדפיסו את זה ותחלקו רק למי שמתחייב ללמוד. אז פעם מישהו חילק לי, אמרתי לו, תשמע, אני לא התחייבתי ללמוד, הבאתי לאבא שלי, שאבא שלי אמר שהוא ילמד בזה. והוא הראה לי, הוא כותב שם, המצורע הרי מביא שתי ציפורים. אחת שוחטים, ואחת מטבילים את הציפור החיה בדם הציפור השחוטה, ושולחים אותה ככה לחופשי. זה נשמע משהו קצת מוזר, היא ככה אף פעם מטפטפת בדם. אז האורחן הקדוש לא מזכיר ששני ציפורים, שני משיחים, משיח בן יוסף נשחה, משיח בן דוד יוצא לחירות, כל ייני גאולה רמוזים שם. אבל הוא מסביר שם ברכת יצחק דבר מבהיל. הוא אומר, אמרנו שתי בעיות יש מי שדובר בלשון הרע. הלשון הרע זה לא הבעיה, הבעיה שאדם לא מדבר שאדם לא, איזה קטיעה? אין לו תוכן טוב לדבר בו, הוא לא עוסק מספיק בדיבורים טובים, אז אם אלה יש, אין מה לעשות, יושבים החבר'ה מנסים להעביר את הזמן, אז מתחילים לדבר עליו ועליו, בפוליטיקה, בפה ובשם. הוא אומר לכן לוקחים שתי ציפורים. את הדיבור הטוב, הדיבורים רשי אומר, הם מכונים ציפורים, הציפורים באו לחפר על קפצוף הפה. הציפור אחת, את הדיבור הרע, שוחטים, תפסיק לדבר. תפסיק לצפצף, תשתקי. אבל את הדיבור הטוב, שולחים לחופשי, שולחים לחירות, אבל לפני זה מצבילים אותה בדם הציפור השחוטה. להגיד לציפור יקרה, תזכרי מה קרה לחברה שעשוי דיברה טוב. כלומר, אתה אומר, עיקר העבודה זה הדיבור הטוב. לחשוב מה אנחנו כן מדברים, כן. לא מה אנחנו לא מדברים. אני זוכר שהרב אליהו אבא היה מספר לי ואומר שהחפץ חיים היה מדבר הרבה. כן. האמת היא, אין לך אדם שספטותיו דובבות בקבר כמו החפץ חיים, נכון? יש איזה רגע שמישהו לא פותח משנה ברורה בעולם, או חפץ חיים, שמירת הלשון. אבל באמת אומר, גם בחיים חיותו הם מדבר הרבה. וגם הרב אלפי אומר, מה זה תעני דיבור? תקרא את התהילים 3 פעמים ועוד 8 פרקים. מבחינת חתן.
זה ממש, אני הבאתי איזה נקודה שאני, מהרב מרדכי אליהו, מהעילולה של 10 שנים, זה נטבע בי מאוד הנושא הזה. כל הזמן להסתכל מה כן עושים. קדושים תהיו, זה, התרגום מתרגם, ובוא תדבקון. אל תחשוב מה הקדוש ברוך הוא מצווה אותך לא לעשות, מה הקדוש ברוך הוא מצווה אותך כן לעשות, מה המשימה שלי, איך להיות קדוש, זה לא אני לא אוכל, לא מסתכל, לא מדבר, לא... אני כן מדבר, אני כן, אני דבק בקדוש ברוך הוא, ולכן אני אוכל אכילה של קדושה, ולכן אני מדבר דיבור של קדושה, ולכן אני... זה ממש... חיזקתני רב דוד. רק לאוהבי הוורטים, הרי נוח אומרים כולם. שזה היה... זה חיסון שלא התפלל לבני דורו, לכן כתוב, כי מי נוח זאת לי. כלומר, דיבור הטוב היה חסר. לכן נוח שולח ציפורים, נכון? כן. ומשה רבנו גם שולח את ציפורה. טוב, זהו, סיימתי עם הוורטים. אבל באמת, משה רבנו, זה הסמל של תיקון הדיבור. שמשה רבנו וידבר כל הזמן, נכון? אני לוקח את זה הרב לחיים, כאילו, אתה יושב בארוחת צהריים עם חברים. אל תתעסק כל הזמן במה לא לדבר, בלעשות פנים זעופות, אם הדיבור החליק לאיזשהו מקום לא טוב, או להסתגף וללכת הצידה. בוא תוביל את השיחה למקום טוב, למקום של תועלת, למקום של... על הבן אישך, יש לו על זה סיפור. פעם איזה עשיר אחד, הזמין שני חכמים, איזו סעודה. שניהם אומרים, מה אני אבזבז את הזמני, שישב בתוך החברים של העשיר הזה וכו'. טוב, אבל מה, אבל העשיר הזה מחזיק את התלמידי תורה, אבל מחזיק את הישיבות, אנחנו חייבים ללכת. אז הוא אומר, היה אחד בא לשם, ישב כמו אבל, חיכה שיעבור הזמן. וככה התמרמר שהוא צריך לשמוע כל מיני דברי הבל. השני אומר, אם כבר הגעתי לפה, יש לי בטח שליחות. התחיל לספר להם משלים וסיפורים ואגדות וזה, ומשך את ליבם, ו... אומר, בן ישראל מספר את זה, אמרו שהוא סיפר את זה על עצמו, הוא לא כתב את זה על עצמו. אבל זה הדרך. אני רוצה לספר סיפור הרב. בדידי אבא עובדה. על כל היסד הזה שתמיד אפשר לעמוד מהצד, להתלונן על המצב, והכה יותר לחשוב מה כן עושים, מה כן אומרים, לא רק למצוא זה עליוס. מה הדברים המקולקלים, שזה באמת קשה להיות כזה, קשה לא להיות נרגז ולראות דברים מקולקלים, ולא לחוץ, ותמיד העיקר לבור כן בו מים, יש בו נחשים והקרבים, כמו שחזל אומרים. כשהבור מתמלא במים, אז זה נחשים שנופלים לשם טובים. לפני כמה שנים, ביקשו ממני להגיע לזה, היה איזה מפגש של דתיים וחילונים, לפני כמה שנים. הרב עושה את זה הרבה, אני בעוונותיי הרבים פה בשומרון, מנותק קצת מהדברים האלה. חבורת אנשים, רצו לפגוש ככה כל מיני יהודים דתיים, כבר המפגש לא היה פרי, הדתיים הביאו לצד שלהם כל מיני אנשים, רבנים ואנשים דמגוגיים ואנשים ככה חדי לשון, והגיעו אנשים יהודים שכרגע עדיין לא דתיים, אבל הגיעו יהודים פשוטים, בכל המקומות באו להיפגש באמת בלב טוב. ישבנו במעגל גדול, זה התחיל בהיכרות. כל אחד אומר שתי מילים על עצמו, איך קוראים לו, מה הוא זה, בן כמו. הרגשתי כבר בשלב ההיכרות, כבר העסק התחיל ככה לבעבע מלמטה. הוא אומר, אני שלום, אני משה מבית אל, יש לי 20 ילדים, אני עוסק בחינוך, ואחר כך אני ניב מעוד השרון, אני רווק בן 42, עוסק בשיווק. כבר ככה מרגישים את ה... שהעסק שם לא היה פר. עכשיו, ההוא שלפניי, אני הייתי לקראת סוף המעגל, ההוא שלפניי לבש חולצה קצרצרה, ועל כל הזרוע שלו יש כתובת קעקה גדולה, בכתב סתם, פסוק מהתורה. והיה אם תטיב סט, ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ. ככה על כל הזרוע שלו. אני מסתכל, אומר, וואי וואי, מה זה היהודי הזה, מה זה הפסוק הזה, מה? טוב, הוא יציג את עצמו ואז התור שלי. אמרתי, אני מצטער, לפני שאני מציג את עצמי, אני חייב להתייחס לפסוק שיש לו על היד. אומר רבי ישראל מירוז'ין, אם תטיב, אם אתה עושה את הטוב שלך, אתה מרבה טוב במקום שלך, אם תטיב סט, אתה יכול לסט, לסחוב ולהכיל, גם הרבה טוב במקומות אחרים. אבל אם אתה את הטוב שלך, אם לא תטיב,
אתה לא מספיק עסוק בטוב, בכל פתח אתה תרובץ. אתה רואה בכל מגזר את הבעיות שלהם. אם אתה מלא בטוב, אתה אומר, אשריכם ישראל, אלה מוסרים את הנפש, במלחמתם של ישראל, יש אנשי תורה, יש אנשי חסד, יש אנשי התיישבות, יש אנשי משפחה נפלאים, הרבה אנשים, אנשים טובים. אבל כשאתה לא להרגיש רק אני לא טוב, אוטומטית, כשהברוך שלך ריק, אתה מנסה לראות למה אחרים לא טובים. אני לפעמים כועס, אמרו לי שילל הזקן, אף פעם לא כועס, אז אני רוצה לנסות להכניס אותו, לראות שגם הוא כועס. אם אתה מלא בטוב, אתה יכול לראות גם טוב אצל האחרים. אמרתי, חבר'ה, עוד לא התחלנו לדבר, כבר אני מרגיש שאנחנו מנסים כל אחד לחשוב איך הוא... מציג את עצמו. איך הוא פותח טוב את הדיון. בוא ננסה בעין טובה. לצערי, זה לא הלך כל כך, האמת. אתה אומר, כל בן אדם צריך קודם כל על עצמו להסתכל טוב, ולהתבונן בטוב שלו, ומהטוב הזה לטהר את הכל. לא מתוך הסיגוף, אלא מתוך להרבות טוב, וגם כלפי האחרים, גם כלפי השונים, גם כלפי החולקים, גם כלפי הרחוקים, תמיד להרבות, דרך הטוב להרבות את הטוב. כן, הרבה יהודים, הם לא חשבו כל כך דווקא לעשות טוב. אז רק שאתה אומר להם, רק אתם גם רוצים הרי להשתתף איתנו פה בדבר הזה, פתאום מתברר, הם גם נהיים חלק. רואים את זה כל הזמן, אני חושב. בדיוק דיברתי פה, איזה יהודי יש לו גיסו וגיסתו, הם באחד המקומות בארץ, הם ככה לקחו אחריות על כל הדאגה לנשות המילואים ניקים, ולעשות ככה הרבה מעשי חסד במקום שלהם. ואומרים, כל הזמן אנשים באים עם כל מיני טענות ועצות, למה לא משקיעים בזה, למה לא... הוא אומר, כל פעם שבא מישהו, אני אומר לו, נו, מה שאתה אומר, רעיון מצוין, רעיון מעולה מה שאתה אומר. עכשיו אנחנו עושים אותו ביחד. או שאתה עושה אותו לבד. מלאכת המשכן, כתוב, וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו. כל אשר ציווה השם את משה. אומרים, כל החוכמולוגים שעומדים מהצד ומתלוננים, עומדים מצוות מהצד, יבואו ויעשו, בואו ביחד, נשתתף לעשיית הטוב. ואם בכל זאת יש לך במציאות, יש עכשיו משהו כאילו... פעם באה אליי אורח, אמר לי פה בצפת אחד הרבנים, הוא כל הזמן מסתכל על הכל טוב, אבל אני רואה רע, כאילו זה קשה לי, זה אופטימי מדי, זה כאילו מייפה את המציאות, אבל יש רע בעולם. זה בדיוק הוויכוח של משה רבנו, הקדוש ברוך הוא בסנה. זה בדיוק היה דיבור. משה רבנו אומר, מה, איך אני אלך לפרעה, פרעה בכלל במתת שערי תומה, ובני ישראל, ימינו לי וכו'. והקדוש ברוך הוא גואר בו בצורה נוראה, גם צרת וגם נחש, נכון? זה דבר כתוב על ישעיהו. מה הצרת והנחש, מה באו לרמוז למשה רבנו? אמרו לו, לא דיברת טוב, מנהיג לא צריך... על פרעה צריך לדבר טוב? טקס החניכה של משה רבנו להיות מנהיג של עם ישראל, זה שהוא צריך ללמוד לדבר, לראות את הטוב בעם ישראל, למרות שהם היו במתת שערי תומה, שהם מאמינים בני מאמינים, ולראות את העתיד שלהם, ולראות את אותו העתיד כבר עכשיו, זה מה שהקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו, ברגע שהוא ממנה אותו להיות מנהיג של עם ישראל. כלומר, למרות שעכשיו כרגע אתה רואה אותם בקנטים, לא, ברמה הרוחנית? לא, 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 זה לא לראות בקנטים, זה לראות עכשיו... סליחה, נפלתי עכשיו. נפלתי לבור. לא, הוא אומר, תסתכל בהם עכשיו ותראה בהם עכשיו את הטוב. למרות שהם עכשיו נראים כאילו... מבחוץ. במבט חיצוני, הם נראים לא... זה כמו שהיא מסתכלת על הבן שלה שבא מהבוץ בחוץ. אז מי אומרת, הבן שלה מלוכלך? הבן שלה הוא זהב, טיפה בוץ. או שהוא תינוק שהוא עדיין לא... הולך עם חיתול. היא רואה בו כבר את הגאון הדור של הדור הבא. היא לא רואה בו את החיתול. צריך אבל להתייחס גם לחיתול, הרב, צריך... ברור שמשה רבנו מתייחס לחיתולים, מתייחס לעגל, מתייחס למרגלים, הוא לא מתעלם. אבל המבט הכללי שלו זה מבט של אור, פני משה כפני חמה. בגלל שהוא מאמין בהם כל כך, בסוף גם הם מאמינים בעצמם. ומתוך המבט של אור, מתוך המבט הזה שרואה את העומק של העניין ואת העתיד, כן? אנחנו גם בהווה אנחנו רואים כבר את הטוב. בדיוק, זה מה שכתוב על רתה, שרחל רתה את עקיבא. עקיבא הרואה, כשהוא מעולה וצנוע. איזה מעולה? הוא לא יודע כרוך טוב. לא מעולה ולא צנוע. אז זה בדיוק הנקודה. היא ראתה בו כבר את רבי עקיבא. לא, היא כמו שרבי עקיבא, כבר רואה את הבית מקדש. הוא לא רואה את השואלים. מכוח מבט הזה, הוא מצליח לרומם את התורה בעם ישראל. כתוב גם על אברהם אבינו.
שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, מראה לו את, את כל העתיד, את כל ההיסטוריה רואה לו. כל ההיסטוריה הקדימה מראה לו. הוא מראה לו את כל ה... את, איך, יורדים למצרים, יוצאים למצרים, איך... עד סוף כל הדורות. מתוך זה אברהם יש לו כוחות לעמוד בכל האתגרים ולנצח. מילא על עם ישראל, אבל הרב אמר גם על פרו. כן, נהג בכבוד. שלמשה רבנו אסור לדבר רע על פרו. פרו הרשע, אנחנו עד היום אנחנו מקניטים אותו, כל צורר שבא, אנחנו, את סינואר אנחנו משווים לפרו. לא, כתוב, הצווה אותו, ציווה אותם נהג בכבוד. יש לו את התפקיד שלו. השם נתן לו תפקיד, וזה התפקיד שלו. אוה, כבוד לה. זה לא בדיוק, מה זה כבוד? כבוד, אבל הוא בא אליו ואומר, אם תעלה, תוציא את ישראל ממצרים. אבל את תהליך היציאה, הוא עושה את זה מתוך כבוד, הוא לא עושה את זה מתוך זלזול. אהב, כבוד זה אומר שאי אפשר לדבר עליו רע, אי אפשר להגיד שהוא רשע, אי אפשר להגיד שהוא... לא אמרתי, זה רב דוד יפה, הסביר לנו מה עושים. אבל גם אסתר, עכשיו בחודש אדר, נכון? כתוב שאסתר הייתה צריכה לנהוג כבוד באחשוורוש. אהב, ימח שמו וזכרו סינואר, צריך לנהוג בו כבוד? לא יודע, זה רב דוד ייתן לנו תשובה. אבל אני אספר קודם כל מה כתוב במקורותינו. מה רב דוד, מה אתה אומר? כבוד מלכות זה תמיד, ודאי. אבל בוא, יבוא לידינו ונחשוב, יבוא לידינו ונקה... שלא יבוא ולא לידינו. שיבוא לידי תלמידיך שבעזה ויחסלו אותו עוד לפני שיספיק לפתוח את עיניו. יכול להיות... אני אומר, זה לא, צריך להבין את זה, זאת אומרת, זה לא, גם אחשוורוש יש לו תפקיד, וצריך לעשות את, לפעול איתו, להציל את עם ישראל, להוציא אותם מתוך כבוד, תוך סעודה, תוך משקה, תוך בגדי מלכות. זה תהליך שצריך ללמוד אותו. גם היום יש אנשים ביקורת על ראש הממשלה, להבדיל אלף אלפי הבדלות. צריך לכבד אותו, לא כיבדו אותו, ואנחנו בבעיה. על ראש הממשלה זה הרבה יותר קל. נכון. אני חייב רגע, אבל שוב הרב על פרעה, זה איך זה עובד? כאילו, לא... יש לפרעה, אומר לו, השם, אני הכבדתי את ליבו. זה שפרעה מכבד את ליבו, זה לא איזה תקלה. זה חלק מהתהליך של גאולת מצרים, שהשם מכבד את לב פרעה. ולכן, אל תזלזל ב... צריך להתייחס לזה כתהליך אלוקי. לא להתייאש, וואי, מה עייף, להתייאש מהגאולה וכו'. נדפוק את הראש בקיר. לא. זה חלק מה... הקדוש ברוך הוא עושה. חלק מהסיפור של שמחת תורה זה תהליך אלוקי. זה תהליך אלוקי, תסתכל על זה בעיניים האלה. תהליך אלוקי, אבל מגלגלים חובה על ידי חייו. הוא חייב, כאילו, פרעה... אז לכן... ברור שאני מסתכל שכל התהליך האלוקי זה הקדוש ברוך הוא שם אותי בו בפנים ומשהו אני צריך ללמוד לעצמי, אבל פרעה עצמו הוא החייב שבחובה והוא... זה לא, זה נכון, הוא חייב שבחובה, אבל לא מתוך בוז. לכן כתוב שמשה אומר לו, וירדו כל עבדיך אלה אליי, בסוף פרעה יורד. הוא גם בשעת הכעס של משה, שהוא יצא בחור יף, הוא לא מזלזל בו. אנחנו אומרים שירה שהוא טובה בים. כן, אבל עדיין הוא אומר לו, ירדו כל עבדיך אלה אליי. לא, לא תירד אתה אליי. יש פה תהליך שתהליך אלוקי. תהליך אלוקי, גם אם הוא תהליך כואב, בסוף הוא תהליך שנועד לבנות אותנו. וזה לא איזה תקלה ונערים עדיין וירוש והכל הולך לעבדון. לפי דעתי, כל האמירה הזאת, זה אמירה של עשיו. הנה אנוכי הולך למות. כל מי שאומר, אנחנו, המדינה לא תחזיק מעמד, המדינה תתפרק, נכשלנו, הפסדנו במלחמה, כל הדיבורים האלה, הדיבורים לא נכונים. אנשים אומרים בסוף, אבל חטפנו חתיכת מכה. אנשים צריכים לומר עכשיו, אנחנו חיים בדור של נס. שאנחנו מקיימים בדור הזה, התלמידים של רבי דוד, והתלמידים של ישיבת ההסדר בצפת, והתלמידים... ועוד הרבה אנשים, מימין ומשמאל, הם מקיימים והרשעה כולה באשן תכלה. הם מקיימים אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, ינשא שופט הארץ השם גבול הגאים. הם מרסקים את כל בתים, את כל המסגדים, את כל הבתים, את כל הרחובות.
הם השמידו עשרות אלפי מחבלים. הם מרסקים את, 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 את שוברים את זרוע הרשע. אבל יש הלוויות גם הרב. נכון. זה קשה. נכון. אבל גם ביציאת מצרים היו הלוויות. והיו, תקרא לכל אורך פסל ספר במדבר, ותראה. ועם זאת, אנחנו חוגגים את יציאת מצרים. אנחנו חוגגים את יציאת מצרים, עם כל הקושי שבדבר. עם זאת שוימרו על ים בים סוף, שעם ישראל, תוך כדי הנס, ימרו על הים. עם זאת, אנחנו חוגגים את קירת הים ושירים שירת הים. זה חייב לבוא, עם הקושי הזה? זה חייב, אתה לא קובע את הקושי. אתה קובע את המבט שלך. ואתה בוחר האם להגיד, אנחנו בגאולה, ונשיר שירת הים, או אנחנו בבאסה. זה, אני אגיד את זה בצורה יותר חריפה, זה ההבדל בין גלות לגאולה. חזקיהו היה יכול להיות משיח אם היה מדבר בשפה הנכונה. לא דיבר בשפה הנכונה, הוא לא נהיה משיח. היה יכול להגיד, שיר שירת הים, אבל הוא אומר, מי היה צריך את זה בכלל? בשביל מה היה צריך לבוא פסון חריב? בשביל מה צריך את כל הבלגן? תשמע, בהחלט היה סיבות טובות לחזקיהו לבכות. עשרת השבטים גלו באותו אירוע, נכון? אז הוא אומר, אני אבכה על עשרת השבטים שגלו. הבחירה שלך, להסתכל על החלק הבעייתי ולבכות עליו, ולא להסתכל על החלק הטוב ולשמוח בו, היא גרמה שחזקיהו לא נהיה משיח. הרב אומר במילים אחרות, האחריות שלנו, התיקון שלנו, בטח בימים האלה של השובבים, אנחנו לא אחראים מה יהיה טוב במציאות או מה יראה במציאות, אנחנו אחראים מה להעצים במציאות, איך להסתכל על המציאות, איך לנתח את מה שאנחנו חווים, במה להתמקד. ממש כך. אני אספר על זה סיפור יפה. אתם תגידו דברי תורה, אני אספר סיפור מדי פעם. לרבי הרייץ, רבי הקודם, מלובביץ', אז פעם הגיעו שני חסידי חב"ד מהעיר אודסה, הגיעו לבקר את הרבי. וכל אחד נכנס ליחידות לבד אצל לרבי. הראשון נכנס, הרבי שואל אותו מה המצב באודסה, אומר, תשמע רבי, קהילה חזקה, גמילות חסדים, בתי כנסת כמו שצריך, באמת קהילה טובה לאלוקים ולאנשים. הרבי התלהב, נתן לו 10 רובל למתנה, שזה היה הרבה כסף אז. הראשון יוצא מהרבי, השני בא להיכנס, נפגשים במסדרון, אומר לו, מה היה אצל הרבי? אומר, סיפרתי לרבי על הקהילה, באודסה, ועל כל הדברים הטובים, נתן לי הרבה כסף. השני צוחק, אומר, טוב, אנחנו סיפר לו את כל הדברים הטובים, אני אתקן את הרבי מה קורה באמת באודסה. הוא נכנס לרבי, הרבי שואל אותו, מה המצב באודסה? אומר לו, רבי, שנאת חינם, מחלוקות, גם יצא הרע ברחובות לא חסר, הרבה דברים, לא כמו שהוא סיפר לך, יש הרבה דברים באודסה, הרבי עצוב, לא מביא לו כלום, אומר לו, רבי, תבוא לך את האמת. הוא הבאת לו הרבה כסף, למרות שהוא אומר, את הדברים הטובים, אני אמרתי לך מה באמת המציאות. אומר לו, תקשיב ידידי הטוב. אני הריאלי, אני הריאלי. כן, אני יודע בדיוק איך נראית אודסה הרבה לפני שדרכתם אצלי בחדר. רק מה שעניין אותי לשמוע זה באיזה אודסה אתם חיים. חבר שלך חי באודסה של מעלה, אתה חי באודסה של מטה. יש ירושלים של מעלה וירושלים של מטה. צפת של מעלה וצפת של מטה. בכל בית יש פחזבים. שמחת תורה של מעלה ושמחת תורה של מטה. מלחמה של מעלה, מלחמה של מטה. זה צריך לעשות סטיקר במשפט הזה. בכל בית יש פחזבים. מי ששם את הראש בפנים הוא טמבל. אפשר תמיד להסתכל על המציאות, לראות דברים רעים, דברים נמוכים, תמיד אפשר. חבדו בזה, זה גידו הריאלים, אבל סתכל על המציאות נכוחה, זה לא פח זבל בפינה של הבית, יש פה חדר עם הרמות של השפע. תראה כמה חולים יש, כמה פצועים יש, כמה הרוגים יש, כמה, סליחה, אני... לא, אחי, לא, אי אפשר, גם בתור דוגמה זה לא הולך טוב. אני מתנצל. תראה איזה אחדות יש. אי אפשר בטכנאי למחוק את זה מההקלטה. לא, תסתכל איזה אחדות יש בעם ישראל. באיזה מהירות חזרנו בתשובה. תסתכל איזה גבורה יש, איזה מסירות נפש יש, של מאות אלפי עם ישראל, חיילים מעם ישראל, ועוד מאות אלפים של אמהות ונשים וילדים. תראה איזה מסירות נפש.
תראה איזה מסירות נפש של התגייסות לעזור ללוחמים ולמשפחות שלהם. אני חושב שזה פי מיליון יותר מכל החסרונות. ואני לא נעלמו מעיני הפצועים וההרוגים, ודאי. ודאי, והקושי לא נעלם מעיני. ואם זאת אני אומר, שאתה רואה את המסירות נפש הזאת, שאין לה אח ורע בעולם. אתה רואה את הניצחון של צה"ל, שאין לו אח ורע בעולם. אתה רואה את הדברים האלה, אתה אומר, אשרי העם שככה, לא אשרי העם שהשם אלוקם. האמת שזה שכל אחד ששואל את עצמו עכשיו בבית, בטוח שיש לו את החוויה הזאת, שאני חושב שכל עם ישראל חווה בזה, ובטח בציבור הדתי-לאומי שהרבה שומעים אותנו מהציבור הזה, שהיו בהרבה הלוויות או בבתי אבלים, לא עלינו ולא עליכם, ושרק בשורות טובות, אבל יצאו עם כאלה עוצמות שאתה... מהלוויות. אני רוצה להציע הצעה. אנחנו נמצאים עכשיו בשבוע האחרון של השובבים. הוראות מעשיות. הוראות מעשיות. בואו נקבל על עצמנו. מעכשיו, עד סוף השובבים, זאת אומרת, עד מוצא שבת של תצווה, זה עוד שבוע ויום, כן? לדבר רק דברים טובים. רק? 100%? 8 ימים? כן. זה קבלה בלי נדר. בסדר. ומי שרוצה, יכול לעשות יום תמיד דיבור ביום חמישי. זה היום האחרון של לקראת השבת שבת. יום חמישי הבא, ערב שבת תצווה. כן. יש כאלה שעושים שעה שובבים, וראיתי כאלה שפרסמו על דקה שתיקה. אתה יודע מי פרסם את זה? אלה מקפלן. הם אמרו, מה, רק הדתיים יהיה להם תענית דיבור, גם אנחנו נעשה תענית דיבור. הרב אומר, זה תופס אפילו, זה תענית דיבור בדרך כלל, וזה כמובן הרצוי כל אחד ינסה להגיע גם להישג הזה, אבל אם בן אדם לא יכול, הוא הולך לעבודה, הוא לא יכול בכל יום חמישי להיות בתענית דיבור מהבוקר עד הערב, לשבת בבית הכנסת, ללמוד תורה, לקרוא תהילים, אז אפילו שעה אחת ביום ייקח, שעתיים ביום ייקח, אפילו דקה, אפילו פרק זמן כלשהו קצוב. יכול הלילה, יכול מחר, יכול בשבת, יכול בכל יום את השבוע, יכול כל יום שעה, יכול גם אחרי השובבים. אתה יודע מה, אני זוכר שפעם אופן שעשיתי את תענית דיבור, למדתי, הסתבר שהעולם יכול להתנהל גם בלי שאני יכול לדבר, גם בלי שאני מדבר. לפעמים אנשים אומרים, אני חייב את הצעה לראש הממשלה, מה לעשות? ולרמטכ"ל ולזה. בדוביד, אתה עשית פעם תענית דיבור, בדוביד. תן לנו עצות. כשלמדתי במצפה יריחו, היה הרבה, היו עושים הרבה, וראיתי פעם אחת שזה משהו פועל בעולם, היה זה כמה פעמים, זה היה קצת אופנה כזאת, אני לא הייתי במדרגל באמת לעשות את זה, אבל הייתי ככה, אני הלכתי אחרי הזרם. ואז אני זוכר, עשינו היה כמה פעמים שעשו, ואז בימים שאחרי כבר, מדי פעם היה איזה מישהו שואלתי משהו, אז הייתי שנייה עוצר לחשוב, שאני, תעני דיבור היום או לא? בעצם זה שהיית תקופה בתענית דיבור, אז אחר כך אתה שנייה חושב, אתה לא חושב אם טוב להגיד את זה או לא טוב להגיד את זה, אתה מנסה להיזכר רק אם נגמר תענית דיבור, אתה עדיין בתענית דיבור, ואז פעם אני זוכר, זה משהו שבאתי להגיד, חשבתי, אני זכרתי לזה לא בתענית דיבור, אבל באמת, למה להגיד את זה? כלומר, כך מהתענית דיבור, לא את מה אני לא אומר, תחשוב שוב מה אתה כן אומר, ותרגיל את עצמך שגם אם עשית דקה תענית דיבור, או שעה תענית דיבור, או יום שלם תענית דיבור, או שבוע, להתרכז גם בזמן הזה שהוא לא מוגדר עכשיו תענית דיבור תחום בזמן מדקה, דקה, משקיעה, זריחה, במה אני כן אומר, במה אני כן עוסק. לא, שאדם יכול לחסום את פיו, זה מה שהגרא אומר. כשאתה חוסם, כתוב, אני זוכר שהייתי ילד, הרב אליהו היה אומר לנו את זה, תולה ארץ על בלימה, על מה העולם עובד, על מי שחוסם את פיו בשעת מריבה. בא מישהו, אמר לך איזו מילה לא יפה, אתה חייב לענות לו, נכון? לא יהיה תיקון לעולם אם אני לא עכשיו אתן תשובה, הרגע. הרגע, בדיוק. ושאתה בשעת מריבה בולם את פיך, נורא בא לך לענות, ואתה אומר, לא, אני... יש פה חוסר צדק, זה... כן, תולה ארץ על בלימה, אז אתה מביא גאולה לעולם. העולם עומד על זה. אני זוכר את זה, שבתור ילד, זה לא היה קל. תשמע, ילד, לא קל ככה לשתוק כשמישהו אמר לו איזה מילה. אבל תמיד זכרתי את העמה. כל העולם תלוי
רוצה שאני אשתוק עכשיו? כשגדלתי, אמרתי לעצמי, זה הגזמה. כשהתבגרתי יותר, אמרתי, זה הכי אמיתי שבעולם. ומה שלמדנו בשיחה הזאת, בהתוועדות הזאת, שזה לא רק לבלום ומה לא לומר, אחרי שבלמת את עצמך ברגע שהיה איזשהו יצר רע להגיד משהו לא במקום, או לרצות את האדם בשעת כעסו בצורה שלא תרצה ולא... עכשיו תחשוב לאן לקחת את זה לטוב. בוא תיקח גם את ה... לגמרי. קח את המקרה, קח את האירוע שאתה נמצא בו, קח את הסיטואציה ותמשוך אותה ל... וזו העבודה שמביאה גאולה. זו העבודה הרוחנית שמביאה המשיח. של השירה של חזקיהו, שהיא לא רק אמירה למה הוא לא היה בסדר, אלא איפה אני כן אומר שירה. איך אני אומר היום שירה על המציאות? כשאתה נוסע באוטו ואתה רואה את הכבישים, אתה אומר שירה. כשאתה נוסע ואתה רואה את הכלכלה הישראלית צומחת, אתה אומר שירה. אתה רואה חייל, אתה אומר שירה. אבל אני חייב לשאול, אבל זה... לפעמים זה נשמע כמו עבודה לכאלה שלא עוסקים בתיקון, בצד המעשי של תיקון העולם. כאילו, אני לא יהודי שיושב בבית נדרש מהבוקר עד הערב ביום יום שלי, ואני רוצה לקחת את הדבר הזה לעבודת השם היום יומית שלי, ואני חי בעולם המעשה. ונראה כאילו ההוספת טוב הזאת, ורק לדבר על הטוב, ורק ל... היא שייכת למי שיושב כל היום כאילו ועוסק בגמרות, ויש לו איזה מריבה אולי בבינת קפה עם מישהו, שהוא בדרך להוציא את הילדים מהגן גם בחנייה. אני גדלתי בבית של הרב אליהו. הרב אליהו עסק עם כל השפיר והשליה שבעולם, גם הפרטי וגם הכללי. לא פעם ישבו פה ראשי ממשלות וישבו פה שרים. הם לא באו לשאול בשאלות בפרשת שבוע, הם באו לשאול בשאלות הנהגת העולם, בשאלות בניין העולם. מאיר לכולם פנים. אני זוכר את אמא שואלת את אבא, למה תיארת לא פנים לאדם הזה? הוא אומר לו, תראי, זה תפקידי, זה השליחות שלי, ככה צריך לעשות. אמר להם פנים ואותה להם מצות ועוזר להם, ואני זוכר שגם אני לא פעם התפלאתי, כשהבנתי מי האנשים האלה שמגיעים, והרב היה מקבל אותם כולם ומדבר איתם בחיוב ומחזק אותם, ואומר להם, אל תקן. שלא שהוא היה חלילה, אפילו לא טיפה אחת של חנופה לא הייתה שם. אבל הכל בתוך אמונה בהם, ומאור פנים אליהם, וחזק אותם. רב דוד, אפשר לתקן את העולם עם העין טובה הזאת? אפשר גם ל... האמת הוא, לפני מתקנים את העולם, יש גם לתקן את העולם, זה מתחיל מדברים קטנים בינינו, רואים ששובבים, הרי בחלק מהספרים הופיע ששובבים, פעם היה רק בשנה מעוברת. אז לצאת ממצרים זה לא מספיק, יוצאים צריך לקבל תורה, שזה השובבה, מה שיותר מקובל לעשות בדרך כלל שובבים בלי התרומה תצווה בשנים הפשוטות הרגילות. שנה שלא מעוברת. שם אומרים, יצאנו ממצרים, וקיבלנו, היינו מקבלים תורה, כולל הפרטים, וזהו וזה, יצאנו ממצרים, קיבלנו תורה. להיות עבדי השם, עבדים למצרים, עבדים, שזה אדם ששקוע תחת התאוות שלו, הוא עבד לבזבז את הכוחות שלו, השטויות והאבלים, בין אחד שהכוחות שלו עכשיו הוא עבד לדברים גדולים. אבל השורש שאוהבים תת, בסוף זה לבנות בית. בסוף זה לבנות בית להשם. זה לא הסתגפות. כן, לבנות. ושמה הדיבור הכי בא לידי ביטוי. המילה לא במקום. שמה כמה צריך להרבות טוב, כמה צריך לקנות טובה, וזה... אנחנו יודעים גם כמה זה קשה. כמה זה קשה ל... לשים לב למה שעשו בשבילך בבית. אשתי אמרה לי משפט מאוד יפה פעם. אני אומר אותו עכשיו, אולי אני אזכה לקיים אותו, אני חוזר אליו, אולי זה ייכנס לי הלב. היא אמרה, תקשיב, אני יכולה לעמוד בהרבה, גם שקשה ואתה עושה דברים חשובים, אני יכולה לעמוד בזה. בתנאי אבל שאתה רואה, שאתה רואה את מה שעושים, שאתה שם לב שמישהו עשה, כשבבית אין הכרת הטוב, ופרגון, ומילים טובות, אז נגמר הכוח כוח לעשות. אמרתי, דבר מזעזע. מישהו התעייל לפני כמה שנים, ברמת גן, יש את הפארק הלאומי ברמת גן. מקום יפה, יש שם אגם, ויש שם מדשאות, מקום מונגש, ויש חנייה בשפע, ויש שירותים מקים. כל כך התלהב, היה שם באיזה אירוע משפחתי, פנה לעיריית רמת גן,
שלח להם איזה כמה מילים, תשמעו, אני לא גר בעיר, הייתי פה פעם ראשונה, איזה יופי, איזה מטופח, אחר. מכתב ככה, כתב תודה. הוא קיבל טלפון מראש עיריית רמת גן. הוא אמר לו, תשמע, כבר תקופה ארוכה מאוד, אף אדם לא אמר לי תודה. רק תלונות שמעתי. הנה עכשיו תקופת בחירות ברשויות המקומיות. אתה אומר, אולי אני יכול להציע, לפני שאתה אומרת במי לבחור, במי לא לבחור, אנשים טובים ואנשים שרוצים להיטיב, ואנשים שעשו מעשים טובים, זה מרבית המועמדים בישראל, אני מאמין, יהודים טובים שרוצים להיטיב. בין אם אחד בדרך הזאת, בין אם אחד בדרך ההיא, בין אם אחד עשה על הדרך גם כמה מעשים כאלה ומעשים אחרים, תתחיל רגע מהטוב. היה פעם פרסומת לג'ינגל בחירות כזה, של ילדים לפני 30 ומשהו שנה, היה מהירי בחירות, היה לפני 8 בבוקר, היה 5 דקות של מפלגות ככה ברדיו מוסיגות את עצמם. תשדירים, אז היה ב-8 כבר צלצולו בבית ספר, אז היינו ממש ככה מקשיבים עד השנייה האחרונה ורצים... לא לפספס רבע תשדירים. אז יש פרסומת אחת כזו, תשדיר יכול שנחרט לרוע בליבי. לא זוכר ביתם איזה מפלגה זה היה ככה. ועכשיו 30 שניות על הישגי המפדל בכנסת הנוכחית ונושא החינוך. ואז יש שקט, אתה בזמן יקר של שידור. שקט ארוך, אלו היו 30 שניות שקטות. למה ככה? אתה לא אומר שום דבר, אתה לא אומר מה אתה כן רוצה לעשות, אתה לא אומר משהו טוב, אתה רק מראה שהשני הוא לא טוב. רבותינו, אני ככה, רק אנחנו לקראת סיום, יש לנו עוד כמה דקות. אחרי שהבנו את המהות של העניין של השובבים, ואת המהות של עבודת הנפש ועבודת המידות שלנו בימים האלה של השובבים, אדם שרוצה עכשיו באמת ללכת, בוא נתחיל מהאחי מהודר, הוא רוצה ממש לעשות תענית דיבור של כמה ימים, של יום אחד, מה הוא צריך לעשות? צריך להיות דווקא בבית כנסת? מה הכי טוב? מה אפשר? הכי טוב שאדם מקבל על עצמו בשבוע הקרוב לדבר טוב, וגם אם הוא נכשל פעם אחת, אז בשאר הימים, בשאר השעות, כל רגע, כל פעם שהוא מצליח במקום לדבר טוב, הוא זוכה לאור הגנוז שאין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. אור גנוז? שאין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. וואו. וזה, זה, זה, וזה ביום יום, עוד לא ישבנו בבית כנסת, עוד לא פתחנו ספר תהילים. כן. ואם אדם רוצה ללכת לקחת את זה עוד... לקח, יעשה יום תני דיבור. אפשר לעשות שעה תני דיבור, חצי יום תני דיבור. כל אחד לפי מקומו, מחשבתו, הבית שלו וכו'. אבל לעשות זה יותר. ואז ביום הזה אתה יושב וקורא תהילים, אתה יכול לפחות פעם אחת לגמור את התהילים, או שלוש פעמים המהדרים, שלוש פעמים ועוד 8 פרקים. רב דוד, רק יש רעש מאוד חזק מכיוונכם, בונים שם באביתר בניינים גדולים, אז אם תוכל אולי אפילו לשים על השטק. מה? אתם שומעים את הגשם פה באביתר, הגשם על הגגות פה, שזה קרוב, גגות כאלה. עכשיו זה פטפטו קצת, אני אצא מריצה לגשם לאיזה בית עם גג, עם גג יותר של קבע. לנו טוב כמו המשכן פה, יריות. אנחנו, הרב דוד, אנחנו נקל עליך, ממש נגמר לנו הזמן, אז רק תיתן לנו ככה איזה ברכת שבת שלום ולכל המאזינים. עצה לשבוע האחרון. שבת שלום ובורך, במקום לעבוד את מצרים, נזכה לעבוד במקדש, לעבוד לענייני הקודש בעולם, לא להיות עבדים, עבדים לעבדים, אלא להיות עבדים לדברים הנכונים. אין הנאה כמו להיות עבד השם, עבד השם הוא לבדו חופשי. נזכה לצאת מהשיעבוד שלנו לדברים נמוכים, למבטים קטנים, לעין רע, ויצר הרע שמנמיך את קומת האדם והופך אותו להיות עבד קטן, נהפוך להיות עבדי השם, שנהיים יד למלך. נהיים כמו הזרוע של הקדוש. בני מלכים. אמן, אמן. תודה רבה לרב דוד עמיתי. תודה רבה. אנחנו נאלצים לסיים, למרות שככה נושא מרתק ומרומם את הנפש. אז תודה רבה.
תודה רבה למורן ורבנו, הרב שמואל אליהו, רבה של העיר צפת. תודה רבה לכם המאזינים שהייתם איתנו. אם יש לכם עוד שאלות, איך לעשות תענית דיבור, מה לעשות בתענית דיבור, מה מותר, מה אסור, איך עושים את זה הכי טוב, אתם מתלבטים ככה על איזה נקודה, אפשר לפנות לבית ההוראה של הרב שמואל אליהו. רבני בית ההוראה ישמחו לענות לכם מספר בטלפון או בוואטסאפ 07-3375-0000. אני חוזר שוב 07-3375-0000. תודה רבה לנאורה בן אור על ההפקה של השידור, לנאי הקציר, לדניאל בן יוסף ומיכאל אנקרמן מצוות הרדיו של גלי ישראל. תודה רבה לכם, אנחנו מסיימים את עוד תוכנית של אקטואליה יהודית, ערב שבת קודש פרשת תרומה תשפ"ד, בשורות טובות לעם ישראל, גאולה שלמה, שנראה ישועה ברחמים, אמן ואמן.